מכובדי השר זאב אלקין, השר לענייני ירושלים, יקירי הראל טובי, מנכ״ל בית הנשיא, יושב ראש מועצת המנהלים של קבוצת בשבע, וחבר הכנסת לשעבר, יקירי יעקב כץ, הלא הוא כצלה, אדוני יושב ראש מרכז מורשת בגין, הרצי מקוב, יושב ראש קבוצת בשבע, דודו סעדה, תודה רבה. תודה רבה על כל מה שאתה עושה. גם לקיים ולמצות דיונים הוא דבר חשוב ביותר. אנשי בשבע וידידיי, תושבי ההתיישבות, כן, חלמנו 2,000 שנה לחזור לארץ. ומעולם לא היה מצב שבו העם היהודי כינס למעלה משישה מיליון, איזה מספר קשה, של יהודים בארצו, איזה מספר אדיר של יהודים בארצם. ראשית צמיחת גאולתנו, שהתחילה בעשרות אלפים, ומשפחתי הייתה בין אותם אלפים מעטים ב-1809, היא שנת תקופיים שבאו מווילנה לירושלים, ומאות אלפים לאחר מכן הפכה ארצנו למדינה של מיליונים. כן, גם הציונות הפוליטית 100 שנה לאחר מכן, וגם הציונות המאמינה, האמינו שחזרת העם לארצו תלויה ביכולתו של העם להתבסס בקרקע של ארץ ישראל. בכל מקום האתגר היה שונה. האתגרים היו רבים ויכולנו לרובם. בירושלים היה זה היישוב הישן ובני משפחתי ביניהם, שהבין לאחר 40 שנה מ-1809 ב-1850, כאשר חזר לארצו והתיישב בה בירושלים, הבין שצריך לבנות את השכונות שמחוץ לחומות. כך גם הציונות הפוליטית, שהבינה שמבלי להתיישב בעמק, בהר, בנגב ובגליל, לא נוכל לקיים תשתית לאומית שתהווה את הבסיס לקיום לאומי עצמאי. אט אט, צעד אחר צעד, בנינו ריבונות שהיא לא רק הגדרה, אלא הלכה למעשה. לאורך השנים מדינת ישראל ידעה לנקוט בשום שכל ודעת ובאחריות, ולהכיל את ריבונותה. במזרחה של העיר, במזרחה של ירושלים, הוחלה הריבונות מכוח סעיף 11ב לפקודת סדרי שלטון ומשפט. אחר כך בממשלת בגין בשנת 1980 חוקק חוק ירושלים בירת ישראל, וב-81 חוקק חוק רמת הגולן, אשר כונה החלת החוק הישראלי על רמת הגולן. החוקים האלו הכילו ריבונות, ומתוך כך נקבעו חוקים שונים שהסדירו את אותם דברים שהיו צריכים הסדרה. בכל מקום שבו הוחלה הריבונות, הרי שהיא חלה במידה שווה על כל תושבי אותו מקום, הישראלים ואלה שלא היו ישראלים, ציונים כאלה שלא היו ציונים. היא העניקה להם תושבות והכילה על כולם את החוק הישראלי. בכל מה שקשור לדילמה ולקונפליקט שלנו כמדינה יהודית ודמוקרטית, לא נוכל להכיל על שטח חוק שמשנה כללים מבלי שנחליט קודם לכן שהשטח הזה הוא בריבונותנו. אנו חייבים, אין צורך למחוא כפיים, אלה הם דברים שצריכים להיאמר, משום שהמובן מאליו צריך להיאמר גם כשהוא לא נוח. אנו חייבים להחליט קודם כל מה עמדתנו לגבי שאלת הריבונות, ולהשתמש לשם כך בכלים העומדים לרשותנו, ואחר כך לחוקק חוקים. אבל הדבר חייב להיות ברור, שאם החלנו ריבונות, החוק יחול בשווה. היום, יקיריי,
הנושא עולה בכל עוצמתו. לא תמיד האנשים המדברים בו מבינים על מה הם שחים. אנחנו צריכים למצוא דרך, דרך מדינית כיצד לחיות עם תושבי ארץ ישראל האחרים. אם זה יהיה קונפדרציה או מדינה אחת, בכך הדמוקרטיה הישראלית תחליט כנסת ישראל. מה שברור שכדי להוכיח שאין סתירה בין מדינה יהודית לדמוקרטית, ובעולם יש המפקפקים בכך, ואנחנו צריכים לומר להם בצורה הברורה ביותר, אין סתירה בהגדרתה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית. אנחנו, כאשר היינו 200,000 איש שאני נולדתי, העמדנו שכך יכולים, ובוודאי שכאשר אנחנו למעלה משישה מיליון יהודים בארצנו, נוכל לקיים ולגשר על אותו פער בעיני רבים המדבר על כך שמדינה יהודית ודמוקרטית אולי יכולה להכיל בעצם הגדרתה איזשהו קונפליקט. נושא הפקעת הקרקעות חייב להיות חוק מטעם ריבון, שיחול בשווה על התושבים כולם, ולא חוק אקסטריטוריאלי שמופעל לפי צורך. אני רוצה לספר לכם סיפור, ואפילו להביא בפניכם מסמכים. בשנת 1972, אנחנו מספר ירושלמים, ביקשנו לרכוש אדמות בהר שמואל, המשקיף לכיוון גבעון והרואה את כל ירושלים. קניתי יחד עם חברים בירושלים אדמות בנבי סמואל. 58 דונמים. את האדמה קנינו ממוכתר הכפר, יוסוף עליאד, מוחמד יוסוף עליאד נדמה לי, שהיה מוכתר באותם ימים. במשך 11 שנים עמלתי לרשום את העסקה הזו בטאבו רמאללה. וכל פעם דחו אותי ברחו ג'אי. תביא את זה, תביא את זה, תביא את זה, תביא את זה. וכך 3 שנים אני מביא את זה, ושולחים אותי להביא את זה, עד אשר עמדתי בפני הפקיד ואמרתי לו, אתה עקשן, אנחנו הרבה יותר עקשנים לך. תרשום לי בבקשה את כל דרישותיך, ויהיו אפילו 1,000 במספר. תן לי את הרשימה בכתב ידך, ונביא לך אחד אחד, או נסביר לך מדוע אי אפשר להביא מסמך כזה או אחר. ואכן, הביא לי רשימה של למעלה מ-200 סעיפים, ואת כולם מילאתי, לקח עוד חודש, עוד חודשיים. לאחר מכן, כאשר נסתתמו כל הטענות, נטען שאנחנו לא שילמנו את הכסף. הלכתי לבית משפט ברמאללה, שהוא אזור השיפוט שהיה אחראי על עסקאות שבין אנשים אשר פעלו באותו שטח. והוכחתי מעל לכל ספק, למרות ביקורתו של השופט על אותו ערבי שמחר, אמר, אתה קיבלת כסף. ומי שאומר שלא נתן כסף, הוא שקרן, כזב. וכך בית המשפט קבע שאני שילמתי, לא קבע שירשם על שמי. באתי עוד פעם לטאבו רמאללה ואמרתי, גם נסתתמה טענתך זו, רשום את שמי בספר ובפנקס המקרקעין של רמאללה. לא הייתה לו ברירה, חברים. הוא רשם את הקרקע על שמי. רבקה, תני לי בבקשה את הקושן. יש לי פה? לא, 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 הנה הקושן. ואלה הקושנים המקוריים שנרשמו אצלי בטאבו רמאללה. ופה כל מי שמטיב לקרוא ערבית כצלה שלי, אתה, קשה לי להסביר לך איך כותבים ערבית, אבל אתה מבין ערבית. כתוב פה רובן ריבלין. האשכנזי הזה רשום בטאבו רמאללה. היום כל חברה יושבים בהר אדר, שכן המדינה ביקשה להפוך את המקום שבו נמצאות חלק מהקרקעות בפארק הלאומי שעל הר שמואל, וחלקם יושבים במקום שם כאשר הם היו לתושבים בהר שמואל, הלא היא אחת מהפריפריות של גבעת זאב. יש לי אבל קושן בטאבו רמאללה על 58 דונמים רס בן ענו. ת,
כן, וכך בעסקה חלופית, חילופית, העבירה הקבוצה את הקרקע לממונה על הרכוש באיוש, ובתמורה קיבלנו קרקע חלופית בהר אדר, וחלקנו יושבים על האדמה אשר נרכשה על ידי, ובנו שם את ביתם. הם בנו את ביתם על קרקע ששייכת להם, שאותם הם קנו בכסף מלא, בעסקה בין מוכר לרצון לקונה מרצון, גם אם המוכר מרצון, לאחר מכן ביקש להתחרט. אין שום שאלה שמי שנפגע מתום לב על בית שמפנים, הממשלה צריכה לתת להם פתרון ופיצוי, לבנות בית אחר. האנשים, ורבים מכם, נשלחו על ידי המדינה לבוא ולהתיישב, והמדינה נתנה חשמל וסללה כביש ויצרה תשתיות, והמדינה חייבת גם לצאת בתוצאות אם וכאשר אנחנו מסתבכים בגלל שחוקינו לא חלים באותם מקומות. אבל כאשר אנחנו מסתכלים על השאלה הכללית, כל שאלת ההתיישבות בארץ, בארץ ישראל, היא שאלה שהיום מחייבת תשומת לב ודיון מעמיק ביותר. אין אפשרות היום שנתעלם מהשאלה האם מבקשת ישראל לספח את שטחי יהודה ושומרון, להתיישב בגושים. ומה הם גושים? כפי שאמר יקירי ובנו של מורי ורבי, ייבדל לחיים ארוכים, בני בקים. מה זה הגושים? זה גוש שומרון, גוש יהודה, גוש בנימין, גוש הבקעה, כולם גוש אחד, כולם ארץ ישראל. וכל אלה שהם תלמידיו של זאב ז'בוטינסקי, התמונה שנמצאת על קיר משרדם יהיה במקום כזה או אחר, ואפילו אם הוא נבחר להיות נשיא המדינה, האומרת ציון כולה שלנו מבחינת חזוננו, מבחינת אמונתנו. אני רק רוצה להזכיר שגם נשיא המדינה יכולה להיות לו דעה אישית שלו, אבל כמובן שתפקידו מחייב להתעלם מדעתו האישית. אבל מפעם לפעם הוא צריך לומר מה הייתה דעתו האישית ומה היא גם קיימת. אבל אנחנו ניצבים, יקיריי, ואתה הזכרת זאת שבוודאי רבים ידברו על אותם רגעים, אני מטעמים כאלה ואחרים כמובן לא אדבר על דברים אלה, אבל אנחנו ניצבים היום לפני רגע שבו צריך לקבוע ולהבין שהחוק הבינלאומי חל גם עלינו. החוק הבינלאומי הוא גם חלק מהחוק הישראלי, שכן מדינת ישראל אימצה את החוק הבינלאומי. ואנחנו גם משתמשים רבות בחוק הבינלאומי על מנת לאפשר לנו לפעול פעולות המוכיחות שאין צורך לבוא ולומר שיש איזשהו קונפליקט בין מדינה יהודית ודמוקרטית. תוצאה מכך שהחוק חל גם עלינו, אנחנו צריכים להכריע לגבי החלת החוק הישראלי. אני שב ואומר במיוחד לעצמי, שאני מאמין כרובי ריבלין, שציון כולה שלנו, סבור שהריבונות של מדינת ישראל צריכה להיות בכל הגושים, על כל המשתמע מכך. וריבונות על כל הגושים, על גוש שומרון, על כל הגושים שהם כולם יחד ארץ ישראל. וריבונות החלה על השטח מעניקה, צריך לזכור זאת בצורה הברורה ביותר, גם אם יש כאלה החושבים אחרת. ריבונות החלה על השטח מעניקה אזרחות לכל היושב בשטח. ריבונות החלה על השטח מעניקה אזרחות לכל יושב בשטח. אין ולא יכולות להיות הנחות במשפחות העולם. אין דין אחד לישראלי ודין אחר ללא ישראלי. כשאני אומר שאמונתי איתנה בציון כולה שלנו, לכך בדיוק כוונתי. הריבונות של מדינת ישראל צריכה להתקיים בציון כולה לכל תושביה. באותו תא שטח לא יכול להיות דין אחד לישראלי ודין אחד ללא ישראלי. מעל במה זו, אני גם מבקש לומר כמה מילים בעניין אחר לחלוטין, אבל הוא גם חשוב. בעניין האפשרות המבורכת
שחברת כנסת מישראל, או שרה לשעבר מישראל, או בת ישראל, או אזרחית ישראל, תמונה לתפקיד רם בארגון האומות המאוחדות. וכוונתי בעניין הדברים שאני מדבר פה, לחברת הכנסת והשרה לשעבר ציפי לבני. אין זה סוד שאני וחברת הכנסת לבני היינו תקופה ארוכה ברי פלוקתה, ופעמים רבות לאורך שנים, לרוב באשר לנושאים שדיברתי עליהם גם כאן היום. אך מעולם לא הטלתי ספק ביכולתה המבורכת ובשפע כישוריה מהן העניקה, ואני מקווה שתמשיך להעניק במסירותה למדינת ישראל ולעם ישראל לאורך שנים. דווקא בימים אלה, בהם אנו חווים וחוזים שוב בצורך לחבר את הארגון, ארגון האומות המאוחדות, אל צרכיה של מדינת ישראל ולאתגריה, יכול מינויה של חברת הכנסת לבני להוות גם ברכה של ממש. יקיריי, פרס ירושלים של בשבע מעונק היום להרצי מקוב ולמרכז על שם מורשת בגין. כבוד הראשון לציון, רבותיי, כבוד הראשון לציון. לא, זה בסדר גמור. אני חושב שהראשון לציון יכולים גם להביא לו תרועת מלך. וחזרה לסוף ענייננו, יקיריי, כפי שאמרתי, פרס ירושלים של בשבע מוענק היום להרצי מקוב ולמרכז על שם מורשת בגין. עבורי זה רגע של סגירת מעגל הרצי. באפריל 1988, לאחר הקמתה של הקרן למורשת מנחם בגין, 98, אישרה כנסת ישראל את החוק להנצחת זכרו של מנחם בגין, חוק מורשת בגין, שהיה לי הכבוד ליזום אותו, להציע אותו ולדאוג לכך שהוא גם יעבור בכנסת. וכך המרכז המתגבש קיבל מעמד ממלכתי. היום המרכז הוא מקום של חוויה. חוויה, לימוד, זיכרון, מחשבה ומעשה ברוח מורי ורבי מנחם בגין. הפרס שאתם מעניקים למרכז מגיע לו בזכות ולא בחסד. איזשהו פרס. זה פרס שמגיע ומוקיר באמת דבר שהפך להיות שם דבר בחברה הישראלית. הרשו לי לכן, מבלי שעמלתי וטרחתי לתת לך את הפרס הזה, הרשו לי לברך ברכות חמות את המרכז ולכלל אנשי בשבע ולכנס ירושלים. היו ברוכים, תודה רבה על תשומת לבכם ועל ההקשבה, גם למילים שלא קל לעסוק בהם, אבל אין בידינו כל ברירה אחרת, אלא לדון, לשבת על המדוכה, וגם להחליט ולהכריע. כאשר אנחנו מקבלים הכרעה, אנחנו צריכים גם לקחת בחשבון את כל תוצאותיה. תודה רבה. תודה רבה, תודה לנשיא המדינה. עם סקופים היסטוריים כאלה, אני לא יודע לאן הכנס הזה עוד יתקדם. תודה רבה וברוכים הבאים לכבוד הראשון לציון,